במיליון אחוז מסתירים משהו. אנחנו לא יכולים להחזיק אותם פה יותר. הם נראים לי מתואמים מדי. אני לא קונה בכלל את כל השיחה הזאת עם החבר הזה. תנו לי את הטלפונים שלכם, בבקשה. מה? למה? אני רוצה לבדוק את ההודעות שלכם. לדבר עם החבר הזה שלכם, לראות שכל מה שאמרתם לי היה נכון. סליחה, אבל זה לא חוקי. אנחנו יכולים לדבר על זה עוד קצת. או להתקשר להורים שלכם, להגיד להם לפגוש אותנו בתחנת משטרה. תנו את הטלפונים, בבקשה. מפקד, יש משהו שכדאי שתראה. גם קראוס. הגיעו אלינו ממש לפני כמה דקות ממאגר המים שבאזור הצפון, אז האם מדובר באמת בחייזר מסתורי או במשהו אחר? תשפטו לבד. תחזיר את שני הליצנים האלה הביתה ותכין את הצוות. אנחנו יוצאים למאגר מים. סבבה. זה עבד. זה צולם, זה שודר. שחררו את מקס ובורו שמתייך הביתה. מקס אומר שהחיילים יצאו, אז יש לנו עוד שעה וקצת עד שהם פה. בסדר, אז אני עושה את זה. מוכנה? לעזור לך? לא צריך. אני מסתדרת. רגע.